כאן היטב שלדבריו אינו קשור לשום מפלגה, פועל במרץ רב במטרה אחת, להחליף את שלטון נתניהו. ברקע, לא קשה לנחש, מימון שמקורו בארגוני שמאל. דניאל אופיר פגש את אנשי V2015. אנחנו יכולים לנצח את הבחירות האלה. אנחנו יכולים להיות האקס פקטור של הבחירות האלה. הם קוראים לעצמם V15, הם פועלים מסדרות רוטשילד בתל אביב ומשוכנעים שהפעם זה יכול לקרות. יש הזדמנות אמיתית להחליף את השלטון, והם לא מתכוונים להחמיץ אותה. כמה דלתות אתמול עשינו ניסיונות? 207 כרטיסים מלאים, גלויות הצטרפות. הצוות האסטרטגי מתכנס להערכת מצב לאחר כשבועיים של פעילות ברשת ובשטח. המטרה, לגייס אלפי פעילים שיעברו מדלת לדלת וימצאו את פוטנציאל ההצבעה במחנה המרכז-שמאל. על פי ניתוח של מערכות הבחירות הקודמות שעשו, אפשר להגדיל את המחנה ב2 עד 3 מנדטים, אם רק יצליחו להוציא את המצביעים מאדישותם. נעשתה פה עבודת מחקר מאוד מאוד רצינית, שעליה ביססנו את האסטרטגיה. אנחנו יודעים להגיע בסוף לרמת הבתים, לרמת האנשים. יש פה אנשים מכל מיני מפלגות. אבל המכנה המשותף בינינו, וזה מכנה משותף שבוער בעצמותינו, זה שאנחנו רוצים לנצל את הבחירות האלה, להזיז את ישראל מהמסלול המאוד מסוכן שהיא עלתה עליו. המשאבים שעומדים לרשותם מצביעים על כסף גדול שעומד מאחוריהם. הם לא מסגירים את זהות המממנים, אך ידוע כי ארגון השמאל כל אחד שותף מרכזי בהתארגנות החדשה. פנינו לתורמים שאנחנו מכירים מכל מיני התארגנויות קודמות וביקשנו מהם עזרה וקיבלנו. אבל קורה לנו דבר מאוד מעניין בתקופה האחרונה, בשבועות ממש האחרונים, שככל ששומעים עלינו יותר, אנחנו ברחוב יותר, וזה עובר מפה לאוזן, אנחנו מקבלים תקשורת, אנשים פונים אלינו. בינתיים המתנדבים שכבר גויסו יוצאים לרחוב לגייס עוד מתנדבים. לפחות במרכז תל אביב, הם נתקלים לרוב בהיענות ובתגובות אוהדות. צריך לנסות ולמקסם את המצביעים. אנחנו הולכים ומדרדרים, אני מקווה שיהיה שינוי כיוון. הוא רוצה להחליף. לא יודע מה הוא רוצה להחליף. המזג אוויר נהדר. אני רואה שאנשים שמחים. פעילי V15 מנסים להילחם באדישות ובייאוש, אבל יש מי שהפכו אותה לאידיאולוגיה. אתרים כמו הכל שקרים מעודדים את הציבור להחרים את הבחירות, מחאה על הציניות של המערכת הפוליטית ועל היעדרו של סיכוי אמיתי לשינוי. בפועל יש פה קרטל של מפלגות שהן לא באמת מנהלות תחרות, אלא רק משמרות את הכוח שלהן. לכן גם החליטו על מערכת הבחירות הזאת. אין פה באמת תחרות, והציבור הישראלי לא צריך לקנות את זה. בינתיים הסקרים לא חוזים שינוי ממשי במפה הפוליטית, אבל זה רק מעודד אותם להילחם על כל קול. אנחנו איתך עכשיו דניאל אופיר.